טוב, אריאלי, כן. תציג לנו פה מה הולך. ובכן, זה החדר שלנו. פה כפי שאנחנו רואים, יש לנו פה מתחה, הכל פה מסודר יפה. רמה גבוהה מאוד. פה אנחנו מגיעים, חדר עם 3 מיטות. ברמה הגבוהה ביותר, המיטה של... מה, זה המיטה הכי סבבה שיש, זה עם הנוף של טיימס סקוואר. תראה איזה נוף מטורף יש פה, תראה לנו מה קורה פה עם הנוף. בבקשה, זה הנוף של טיימס סקוואר. 28. גבוה אנחנו. יותר טוב מזה.